השאלה, מה המשמעות לאהוב את עצמך? בספר, להצליח בכוח המחשבה, יש פרק... בוא נתקדם, מה קרה? אוקיי, בסדר, אוקיי, אז מה המשמעות עכשיו? אני שואלת את זה כששייכתי את זה להרצאה הקודמת. כי בהרצאה הקודמת פירקת את הדרגות. אוקיי. בחוש, אז מה את שואלת בעצם? מי זה עצמך? אז מי זה עצמך? אני צריכה לשייך את עצמך לכל אחד מה... מה אתם אומרים? הזדהות. אמרנו שיש... יש מושג שנקרא לאהוב את עצמך, בסדר? ואמרנו שיש כמה עצמך. יש עצמך הרכוש שלך, יש עצמך הגוף, יש עצמך התודעה, ויש עצמך האחדות. אז היא שואלת לאהוב את עצמך, על מי זה מדובר? מה את אומרת? שמהפרספקטיבה של האחדות, אין שאלה בכלל, ואין מחלוקת בין האחדות לבין הריבונות. זאת אומרת, תסבירי את זה. זה ברובד הגבוה, ברובד העליון ביותר, אין שם ממש, אין, זה אותו דבר, אין כלום, כן? למרות שהוא מהווה, כן. עכשיו, הנמוך יותר, שזה התודעה כבר, שם את אמורה לאהוב את עצמך. כי שם זה הקיום של התודעה הראשוני, של אני קיים, משהו קיים, ושם יש את המחשבות, את הרגשות, וזה יכול לאהוב את העצמי השלם, את השניים שלמטה ואת עצמו. המציאות שלמה. את עצמו, את הגוף ואת הרכוש, אם זה ילדים, לא משנה, בעלי חיים. אז קודם תודעה. תודעה עצמה לאהוב את עצמה, לאהוב את השלם. לאהוב את עצמה, את המציאות. לא, תני לי, אני אסביר את זה, תסתכלי. בעיקרון, בוא נדבר על אהבה עצמית. קודם כל, אהבה עצמית, זה אומר שיש לנו אהבה ושנאה. נכון? אם לא היה אהבה ושנאה, אין אהבה עצמית. כאילו, אהבה... עצמית זה מקרה פרטי של אהבה. יש אהבה, יש לאהוב את זה, יש לאהוב את זה, ויש לאהוב את עצמך. עכשיו, כל האהבה העצמית היא שייכת איפה שיש אהבה ושנאה. אם אין לנו אהבה ושנאה, לא שייך אהבה עצמית, ולא שייך שנאה עצמית, ולא שייך כעס עצמי, ולא שייך שום דבר, נכון? עכשיו, אם כל כולך מזדהה רק עם האני הראשון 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 שלך, שזה אומר עם האחדות, אין שם אהבה, אין שם שנאה, אין שם תודה, אין שם שום דבר. אז אין שם אהבה עצמית ואין שם שנאה עצמית. זה נקרא לזה שלמות, נקרא לזה כלום. מה? בשלמות, באחדות. כן, אבל שם זה לא נקרא לאהוב את עצמך. כי את אפילו לא, כי אין שם שנאה. כי אין שם שנאה, אז אתה יכול, כאילו, כשבן אדם אומר אני אוהב את עצמי, זה בעצם אומר שהוא טיפה שונא את עצמו. כי אם הוא לא היה טיפה שונא את עצמו, אז איך אתה יודע שאתה אוהב את עצמך? כן, כי כדי לחוות אהבה כלפי משהו, אתה גם צריך לחוות טיפה שנאה לפחות כלפי משהו אחר. כי אחרת איך אתה יודע שאתה אוהב את זה? אתה צריך תמיד את הקונטרסט, אוהב או שונא. עכשיו. אז ככה, אז אם אתה מזדהה עם האחד הראשון, שם אין אהבה ושנאה. וגם אין עצמי. ואין עצמי, ואין אהבה, ואין שנאה, ואין שום דבר. עכשיו, אם את מזדהה עם האני של התודעה של אני לא אני, ומטה, שזה אני, לא אני, וגוף ורכוש, שם יש אהבה ושנאה. שניהם תמיד, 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 תמיד. כל בן אדם שקיים, הוא גם אוהב את עצמו לפחות קצת, והוא גם שונא את עצמו לפחות קצת. למה? כי בכל דבר בעולם יש יתרון ויש חיסרון. בזה שאתה קיים, אתה אוהב את מה שיש, ואתה לא אוהב את מה שאין. זה תמיד ככה. כל בן אדם בעולם אוהב את עצמו לפחות קצת ושונא את עצמו לפחות קצת. אין אף אחד ששונא את עצמו לגמרי ואין אף אחד שאוהב את עצמו לגמרי. זה מחויב המציאות, זה כאילו חוקיות של המציאות, שלנו. עכשיו, כשאומרים למישהו תאהב את עצמך, מה הכוונה? הכוונה היא, בוא נעשה את זה לדרך ההיפוך, למה בן אדם לא אוהב את עצמו? כי הוא אומר זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, אני רע, אני רע, אני רע, אז אני לא אוהב את עצמי. למה בן אדם לא אוהב את עצמו? מה זה עצמי? באיזה הזדהות? של הגוף או של... מי שאתה חושב שאתה. תודה. לאהוב את עצמך, פירושו, לאהוב את מי שאתה חושב שאתה. אם אתה חושב שאתה הרכוש שלך, תאהב את עצמך, כוונה תאהב את הרכוש שלך. אם אני שאני מזדהה. בדיוק. עכשיו, ממה נובעת אהבה או שנאה? מטוב או רע. את אוהב את הטוב, את אוהב את הטוב, ואתה שונא את הרע. כשבן אדם אוהב את עצמו, הכוונה, הוא אוהב את משהו שזה הוא בגלל שהוא חושב שזה טוב. ושהוא שונא את עצמו זה בגלל שהוא חושב שהוא רע. נכון? בן אדם שונא את עצמו על זה שהוא טוב או על זה שהוא רע.
למה בן אדם לא אוהב את עצמו? שהוא חושב שהוא לא מספיק בסדר. לא? תחשבי, תחשבי בהגיעה. ילד קטן שנולד בגיל דקה, אוהב את עצמו, שונא את עצמו, בואי שנייה, ילד קטן. אני ילד קטן, אני לא יודעת. מה את חושבת? בגיל הזה כבר. מה? בגיל שלי כבר. כן, נגיד שאת אוהבת את עצמך, בגלל משהו. תראי, את שונאת את עצמך? נגיד שכן. את אוהבת את עצמך? גם נגיד שכן. עכשיו, את רק אוהבת את עצמך? לא. לא, את רק שונאת את עצמך? ואת גם אוהבת את עצמך. עכשיו, למה את אוהבת את עצמך? כי דברים טובים. למה את שונאת את עצמך? כי דברים רעים, נכון? כן. אבל בגלל הדברים הטובים את אוהבת, בגלל הדברים הרעים את שונאת. כן. עכשיו, תמיד יהיה בך דברים טובים ורעים. תמיד, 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 אין, תמיד. לא משנה איך צורבי את זה. תמיד יהיה בך דברים טובים ורעים. לא משנה מי, מה, מדוע, איך, תמיד יהיה בך דברים טובים. ולא משנה עם איזה אני להזדהה. תמיד יהיה בך טוב, תמיד יהיה בך רע, תמיד יש חיסרון, תמיד יש יתרון. אין אפשרות לצאת מדוע. אלא אם יהיה אתה באחד. ותמיד יהיה גם אהבה שתלויה. נכון, וגם תמיד יהיה אהבה שתלויה. ותמיד יהיה אהבה שתלויה, ותמיד יהיה גם שנאה, ותמיד יהיה אהבה עם סיבה, וכל מה שנכון. אבל ככל שמודעים לזה, למקומות האלה, שהתודעה גדלה, אז בעצם את אוהבת גם את זה שאת תלויה בדבר, וגם את זה שיש לך לפעמים שנאה. זה בסוף להגיד. אני מבינה שזה קיים. זה כבר לא... זה לא חייבי שאני אוהבת את זה. אני מבינה שאני מבצע גם בתודעה, לא. מה זה לא? שני הדברים נכונים. שני הדברים נכונים. זה בדיוק ההמשך של מה שאמרנו. מהצד שהכל אחד, אז אתה לא אוהב את זה ולא שונא את זה. אבל, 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 אם אתה נמצא באחד שאתה לא אוהב ואתה לא שונא את זה, אז משם אתה גם יכול לאהוב את מה שאתה שונא עכשיו. אתה זוכר מה שדיברנו? אחרי שאתה נכנס לתוך... זה הטוב האמיתי. אחרי שאתה נכנס לתוך האחדות, ששם הכל שווה אצלך, עכשיו משם אתה יכול גם לאהוב את הדברים הרעים שבך בנפרדות. אתה יכול בנפרדות... אין רגשות. לא, אני אסביר, אני אסביר. אני אסביר רגע. אני אסביר, שאמרתי משם, לא כוונה כשאתה שם. כוונה... כשהבנת, אחרי שהבנת שהכל אחד, אחרי שהבנת שהכל אחד, עכשיו אתה יכול לאפשר לעצמך, כשאתה חוזר לפה, לאני, לא אני, טוב, רע, עכשיו יש לך כאילו מחשבה פתוחה, ועכשיו אתה יכול לאפשר לעצמך לאהוב את הדברים הרעים שבך. כי השתחררת, או לסנוע גם את הדברים הטובים שבך. כן, לאפשר חיוב. לא, כאילו, בן אדם נולד. כאילו, זה משהו, כאילו. אני אתן לכם דוגמה. נגיד בן אדם, נגיד מכוער, שונא את עצמו, בסדר? לימדו אותו שזה רע, הוא שונא את עצמו על זה שהוא מכוער. עכשיו, אם הוא חוזר לאחד, והוא מצליח להגיע להשתוות פנימית מוחלטת שמבחינתו, מכוער ויפה, זה אותו דבר בדיוק, שווה מוחלט, לא כאילו, מוחלט סגור, אין הבדל. שהוא לא יודע להבדיל בין יפה למכוער, שחוש יופי הלך אצלו לאיבוד, שהוא אפילו לא יודע מה זה יופי, שהוא לא יודע מה זה כאילו, נגמר, לא יודע מה זה יפה מכוער, כשהוא חוזר לפה, לשכל שלנו, עכשיו הוא נמצא בנקודת ההתחלה. עכשיו הוא יכול להחליט, אני אגיד זה יפה, הוא יכול להחליט, אני אגיד זה יפה, הוא יכול להגיד, החברה הזאת אומרת שזה יפה וזה מכוער, אני אזרום איתם. הוא יכול להגיד, לא, יש את החוקים שלי, אני רוצה להגיד שיפה זה משהו אחר, ומכוער זה משהו אחר. אבל למה הוא יכול להגיד את זה? כי הוא חזר לנקודת ההתחלה של הבורא, של האלוהים. הוא חזר לפוטנציאל, ועכשיו הוא יכול להגיד איזה מציאות אני רוצה. האם אני רוצה... ריסט, כן, כן, אבל כשאתה חוזר, אתה חוזר במקום אחר. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. זה כמו נגיד שבן אדם יוצא במסעדה, והוא אוכל לאוכל, והוא לא יודע מה יש בתפריט. ואז הוא קורא את התפריט, הוא חוזר לנקודת ההתחלה, והוא אומר, עכשיו אני רוצה לאכול את זה או את זה או את זה או את זה. זה כמו נגיד, אתה נגיד נמצא, נגיד מנחיתים אותך לתוך פארק שעשועים, ואתה לא יודע מה יש שם, ואתה משחק באיזה משחק. ואז אתה יוצא החוצה, לוקחים אותך בפארק, מעלים אותך למעלה, אז אתה רואה את כל מה שיש בפארק, את כל המתקנים. עכשיו שאתה חוזר למטה, אתה יכול להגיד, רגע, אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות שם, רוצה להיות שם. אבל אם לא היית יוצא החוצה, לא היית רואה בכלל שיש אופציה להגיע למקום השני. בכלל לא היית רואה את האופציה שיש לעבור למקום אחר. אתה לא יכול, האופציה לדוגמה, האופציה זה בעצם לרצות את מה שלא רצית לפני. למה? למה בן אדם רוצה משהו? כי הוא חושב שזה טוב. אבל איך אני יכול לחשוב על משהו אחר שהוא טוב? אני חושב שהוא רע, אני חושב שמחויב שזה רע. אבל אם אתה אומר, רגע, מחויב שזה רע, או אפשרי שזה רע, אפשרי שזה רע, אז אתה חוזר אחורה. אז אין אצלך הבדל בין טוב לרע. עכשיו, משם אתה יכול להגיד, אני אוהב את הרע, אתה יכול להגיד, אני שונא את הרע.
את מה שקודם חשבתי שזה רע. לך, אבל אתה עדיין אומר שזה רע. שמה לא אוהב את הרע. לא, את מה שקודם אמרת שהוא רע. מה שקודם אמרת שהוא רע. עכשיו אני אוהב אותו. עם סיבה, עם סיבה, עם סיבה, עם סיבה. אתה יודע, מכוער די יפה, או שהוא נשאר מכוער ואני אוהב אותו. אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד, תבחר אתה, דוגמה. מכוער. שנייה. קודם כל, תן דוגמה לקיור. נניח. נגיד. אף של פינוקיו. אף של פינוקיו, נניח, אוקיי. בן אדם חי בחברה שלנו, הסבירו לו שזה מכוער. זה לא סבור. בדימוי, יש לו חטוטרת על הגב. נכון? בדימוי. כן. של הקבצנים. עכשיו, הוא יש לו, נגיד, אף שלו, אף נגיד ארוך, נניח. נגיד, אף של פינוקיו המקורי, נניח. עכשיו, הוא בטראומה רצינית, למה? כי במחשבה שלו הוא אומר, מחויב שזה רע. עכשיו, אם הוא היה חי במדבר, נגיד שהוא היה חי במדבר, אם הוא היה חושב... אחדות זה המדבר. רגע, שנייה. אם הוא היה חי במדבר, האם הוא היה חושב שהאף ארוך זה טוב או רע? אין לך ייחוס, אין לך ייחוס. אם היית בן אדם היחיד בעולם, אין לך ייחוס. אבל עכשיו, למה אתה חושב שזאת אומרת שזה לא מחויב שזה רע? זה אפשרי שזה רע. עכשיו אני בטוח שבן אדם יהיה אף ארוך, בטבע יש לזה יתרונות גם כן. חוש ריח מפיתה. לדוגמה, עכשיו, לא, לא, אל תצחק. איך אני יודע? יש ציפורים שיש להם מקור ארוך. יש דברים מסוימים שאף ארוך, נגיד, זה נותן לך עוד אופציות. הייתי נותן לך גם אופציות. אתה יכול לשתות אליה. לא משנה, אני אומר על העיקרון. כל דבר בעולם יש לו יתרון וחיסרון. אנחנו סגורים... לגמרי. אתה רוצה להירגע? טוב. כל דבר בעולם יש לו יתרון וחיסרון. עכשיו, מה אני בא להגיד? שאם היית במדבר, היה לך יתרון בזה שיש לך 5 אצבעות, אבל היית גם מוצא חיסרון בזה שיש לך 5 אצבעות. היית מוצא יתרון בזה שאתה גבוה, וגם מוצא חיסרון בזה שאתה גבוה. בכל דבר יש יתרון וחיסרון. אנחנו סגורים על זה? כן. נכון? היית מוצא יתרון בזה שאתה הולך על 2, ומוצא חיסרון בזה שאתה הולך על 2. אתה אומר, אם רק הייתי הולך על 4, רק הייתי אף. יש לי מזל שאני הולך על עוף. אתה יודע מי יכול למצוא יתרון וחיסרון? כל דבר. יפה, זה דימוי יפה לאחדות במדבר. המדבר זה כאילו מקום ללא שיפוט. לא, לא, שנייה, שנייה. עכשיו, זאת אומרת שכשבן אדם אומר זה מכוער, זה בעצם כי הוא נאחז באפשרי. יש אפשרות שאומרת שזה רע, וכשאתה מזדהה איתה, אתה בעצם חווה... אז בעצם רע לך, ואז אתה שונא את הדבר, נכון? סוגרים? אופ, סייר. כן, אני אפתוח. אתה מוכן לעשות את זה? אחר כך אני אסביך את זה מה. כן. אתה מוכן לעשות את זה, נגיד, לקחת משהו אחר שהוא... רגע, רגע, לא, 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 אני רוצה לסיים את זה. זה כאילו... לא, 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 זה לא אכפת לי. כל דבר בעולם, אם היית במדבר, היית יכול למצוא מה טוב ומה רע בו. כל דבר. כל דבר.